אתם יודעים, שייקי עליו השלום, שייקי בלחסן, מי שהכיר אותו, עליו השלום. הוא יום אחד, בטח ציון, אנשים ישמעו אותו, יורם זוכרים את זה, הוא יום אחד הגיע לפה, הוא היה בן אדם, עובד, עובד כמו מכונה, זה היה מהיר במלאכתו, משאירה אותו, עובד בנגריה, זה באמת משהו לא נתפס. הוא היה עשיר. הוא היה בחוץ לארץ בטיול שנה. שנה הוא עשה טיול, שנה. היה לו נגררת כזה, אתם יודעים, הקרוון הזה נגרר, עשה טיול שנה. היו קוראים לו בחוץ לארץ, לא קראו לו שייקי, קראו לו בוב. מיסטר בוב? זה שם טוב, בוב, חזק. בקיצור, רבותיי, הבן אדם שם, בחוץ לארץ, סד איבט מהדת שלו. תשמעו מה שזה, יום אחד הוא מספר לי. הוא יום אחד הלך לרבי מחבד, אומר לו, הרבי מחבד עליו השלום, אומר לו, שייקי, היום, הוא בן אדם גם בחוץ לארץ, היום אתה מקפל הכל, אורז מזוודות, הולך לארץ ישראל. אני גר פה. הביתה. תקשיבו טוב רבותיי, אותו יום הוא אומר, הוא היה רואה שם הרבה את הרב כדורי, עליו השלום. אותו אומר, הלכתי למקווה, פגשתי את הרב כדורי במקווה, הרב כדורי הכיר אותו גם. איך שהוא יוצא מהמקווה, הרב כדורי אומר לו, יש לך סיגריה? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, בוא תעשן איתי סיגריה. הרב כדורי משקיע את הסיגריה, אומר לו, שייקה, קח את הדברים שלך היום שאני ארץ ישראל. אותו מילים שהוא אמר לו, הוא אמר לו. שמעתם מה אני אומר לכם? הוא אומר, קיפלתי הכל, באתי לארץ ישראל. בתן הדרך, בן אדם הגיע לפה, היה עובד. יום אחד, מגיע לפה בן אדם, אני רואה, אני אסכן, אורי זה שייקה, אבל אני שומע ככה, זה הנשימות שלו. רבותיי, הוא בא לפה עם מקל, לקח לו מהבית שלו, שהבית שלו זה פה ממש, פה למטה. אתה רואה את הירידה הזאת, עוד כמה, שם ליד ה... פה הירקות למטה לידו. כמה זמן הוא כך להגיד שם ברגל? 5 דקות. הבן אדם הלך 30 דקות. הוא הולך 4 פסיעות ועוצר, הוא לא יכול לנשום. הוא קיבל איזו מחלה בר מינה נדירה בריאות. הוא הגיע לפה, הוא לא יכול ללכת. אוי, הרב זה... כאילו הוא בא, לא יודע מאיפה. עשית ריצת מרתון עכשיו שלא יודע כמה קילומטרים, אתה לא תנשום ככה. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, כך וכך, והוא חולה, ומה? ותתברך אותי. אמרתי לו, שייקה, אתה רוצה לחיות? אמר לי, הרופאים לא נתנו סיכוי. אמרתי לו, עזוב אותי מרופאים, שייקה, אתה רוצה לחיות? אמר לי, בטח. יש לי נכדים, יש לי ילדים. אמרתי לו, שייקה, מהיום, עם כל הקושי שבהליכה שלך, אתה בא כל יום ללמוד איתנו פה גמרא. מבטיח לך אריכות ימים, אתה תחיה. תחיה עוד הרבה. אבל אתה, הוא היה בא לפה כל בוקר. תקשיבו טוב, הוא היה בא לפה כמו קטר. לומד איתנו גמרא, הוא היה בוכה. אמר, איך לא למדתי את זה כל החיים שלי, היה בוכה. זה היה מחזה מטורף. כל הלכה שהייתי אומר, הוא היה בוכה. הרותיי, תוך תקופה, הרופא אמר לו, אין סיכוי יותר. הרותיי, תוך תקופה, הוא הלך רגיל, נושם רגיל, בלי מקל, בלי כלום. מאז שהרופא אמר לו שאין לך סיכוי לחיות תקופה קצרה, ומאז עבר 8 שנים הוא היה איתנו. 8 שנים הוא למד איתנו תורה, 8 שנים הוא היה בריא, הולך כאחד האדם. היה לוקח תרופות, אבל היה הולך, רגיל, הכל.